לפתח הטעת רובץ. אנחנו נמצאים בדור מאוד מאוד בעייתי, שבו בהנף יד, בקש אצבע, אדם, גבר, אישה, ילד, יכול לטעות ולהרוס את החיים, להרוס משפחה שלמה, בכל מיני מראות זימה, דרך האינטרנט, שזה עץ הדעת, טוב ורע בטלוויזיה, יש בזה טוב, אבל יש בזה גם הרבה מאוד רע, וצריך לעבור הרבה מאוד רוע בשביל להגיע לטוב, אם בכלל. ורבים חללים הפילה. והשאלה היא איך אדם יכול לעמוד נגד הדבר הנורא הזה, הצונמי הזה שנפל עלינו בדור שלנו, שככה בגברים, נשים, ילדים, מתמכרים לו עד שיוצאים דעתם ומידתם, ונפחים, כמו שיש בעל לשון הרע, נפחים לבעלי זימה, בעלי נפילה, בעלי כל מיני אתרים שחבל בכלל שאי פעם נוצרו על ידי מי שיצרם. והכל על בסיס היצרים. והתשובה היא שאמרה תורה, לפתח חטאת רובץ. יש לנו בגוף מספר נקבים, מספר פתחים בגוף. כולם עוסקים בכל חמשת החושים שלנו. חוש השמיעה, חוש הראייה, חוש הרחה, חוש הטעם, חוש המישוש. בכל פתח בגוף, בכל איבר, אנחנו יכולים לחוש אחד מחמשת החושים האלה והגעה עצמך. וכל שעלינו לעשות, שימו לב שכל חמשת החושים נמצאים בעצם כאן, בתוך הראש. לא נמצאים בראש, כי אני יכול לחשוב ולחשב לפני שאני פותח את הפתח הזה, האם כדאי להיכנס? התשובה היא לא, לא, אף פעם לא. להיות מאוד חכם, להיות עם היד על הדופק מהר מאוד, להציב שם שוטרים ושופטים בשעריך גבולות ברורים, להציב אותם גבולות ברורים לאדם, כדי שהוא לא ייפול למחוזות הקשים, הטמאים, הפרוצים הללו. וכשאדם יודע להציב את הגבולות הללו, אז סליחה, אין ספק שאז הוא יוכל בהחלט לשים סוף ליצרים, דרור לנשמה ולהגיע למחוזות אין קץ. לכולכם, אז לאחר הבא.